כן, בניי, במה אני יכול לסייע? מה המצב לך, דוקטור? אני חושב שעשו על השחרור. תוציא את זה ממנו בחייאת. איך אתה יודע? יש יום משבף, שומע כל המוזרים, זה מהריטלין של אתמול. וואו. תן לה. לא יוצא לי פיפי. יש משהו לאבא? יש את כל הסממנים של השחרור. אז יש לה...